פעם אחת סיפרו לבעל שם טוב הקדוש על יהודי פשוט באמת, שיראתו את בורא עולם עלתה על זו של רבים מלומדים. הוא, שהיה להוט להבין את עומק האמונה, לקח את תלמידיו ליער, ושם ראו נער כפרי רועה צאן, שלא ידע להתפלל במילים כלל. לתדהמתם, הנער קרא בקול רם לבורא עולם מתוך ליבו הפשוט, באומרו שאינו יודע מה לעשות עבורו, אך יודע לנגן בחליל, והחל לחלל במנגינות עמוקות שחדרו לשמיים. כאשר כוחותיו אזלו, הוא אף התחיל לקפוץ ולהתגלגל באהבה עצומה, עד שהתעלף מהתרגשות טהורה. הבעל שם טוב הסביר כי תפילה כזו, הנובעת מלב שלם, עולה על כל תפילה מורכבת. סיפור זה מלמדנו שקשר אמיתי עם אלוהים אינו תלוי בידע או בנוסחים מדויקים, אלא בעוצמת הכוונה והאהבה שבלב, מתוך תמימות ופשטות שמחזקות את נשמתנו בעולם המודרני. לעוד סיפורי השראה, עקבו אחרינו.